אוקיי, המטרה הפעם לעשות תרגיל בנושא מישור משיק בפונקציה בשני משתנים. זאת הפונקציה שלנו, f של x שווה לשורש x בריבוע ועוד y בריבוע, ושואלים, או יותר נכון אומרים, להראות שכל מישור משיק לגב הפונקציה הזאת עובר דרך ראשית הצירים, כלומר כל מישור משיק לפונקציה הזאת עובר בנקודה 0.0.0 במישור שלנו. אוקיי? אז בואו נסתכל על הנגזרות החלקיות לפי x ולפי y בכל נקודה שהיא לא 0, ואז נראה שהפונקציה דיפרנציאבילית. בזה שנראה שהפונקציה דיפרנציאבילית, נוכל להשתמש במשוואת המישור, נסתכל על משוואת המישור שנקבל, ונבדוק האם הנקודה 0.0.0 מקיימת משוואת המישור שקיבלנו. אם כן, הראינו שהמשוואת מישור עוברת דרך הראשית, אוקיי? אז קודם כל צריך להראות שקיימות נגזרות חלקיות, והנגזרות חלקיות רציפות בכל נקודה שהיא לא 0.0, וככה נוכיח שהפונקציה דיפרנציאבילית, כן? אם הנגזרות החלקיות קיימות ורציפות סביב נקודה מסוימת, אז בנקודה הזאת הפונקציה דיפרנציאבילית. אז הנה הנגזרות החלקיות שלנו, שהן שילוב של פונקציות רציפות, בכל x.y לא שווה 0.0, ולכן הפונקציה מקיימת שקיימים לנגזרות חלקיות בכל נקודה שהיא לא 0.0, והנגזרות החלקיות רציפות בכל נקודה כזו, ולכן הפונקציה דיפרנציאבילית בכל נקודה שהיא לא 0.0. אוקיי? אז בזה הוכחנו שהפונקציה דיפרנציאבילית, וגם שהנה הנגזרות החלקיות שלה. אם ככה, אם הפונקציה דיפרנציאבילית, אז הנה הנוסחה למציאת מישור משיק, כן? z שווה ל-fx0.y0 ועוד a ש-a נקבע לפי נגזרת החלקית לפי x בנקודה, ו-b ש-b נגזרת חלקית לפי y בנקודה, זאת משוואת המישור, כן? בנקודה הזאת, כן? אז בואו נסתכל אצלנו, אז זאת הפונקציה בנקודה x0.y0 ועוד הנגזרת החלקית של x בנקודה x0.y0, כן, כפול x פחות x0, ועוד הנגזרת החלקית לפי y בנקודה x0.y0, כפול y פחות y0, אוקיי? אז זה המישור המשיק, נפתור את הדבר הזה, כאילו נעביר גפים, נכפיל בו ב-x, נכפיל ב-x0, וכו' וכו', נקבל את הביטוי הזה. כשאם מסתכלים על הביטוי הזה טוב טוב, אתם יכולים לראות ש-x0 קבוע, y0 קבוע, x0 פה אלה קבועים, ו-x ו-y פה משתנים. זאת אומרת שזאת משוואת המשיק שלנו, משוואת המישור שלנו, סליחה למרתי משיק, המישור המשיק, בכל נקודה x0.y0 שהיא לא 0.0. עכשיו תסתכלו, תציבו 0, 0, 0, כלומר במקום ה-x תציבו 0, במקום y תציבו 0, במקום הזה תציבו 0. מה תקבלו? 0 שווה 0 חלקי משהו שהוא לא 0, כן? כי x0.y0 זה לא 0.0. זאת אומרת שקיבלנו 0 שווה 0, כלומר הנקודה 0.0 מקיימת את משוואת המישור המשיק. כלומר, המישור המשיק בכל נקודה x0.y0 שהיא לא 0.0 עובר דרך הנקודה הזאת. אוקיי, אז הראינו עכשיו שבכל נקודה שהיא לא 0.0 המישור המשיק שקיבלנו עובר דרך הראשית, כמו שרצינו. מה קורה ב-0.0? ב-0.0 פר הגדרה, כן, ב-0.0 הפונקציה שלנו שווה בעצמה ל-0, ולכן אם אנחנו היינו מסתכלים על הגרף, הפונקציה שלנו היא עוברת כאן ב-0.0. אז כל מישור משיק בפרט, כל מישור משיק שנעשה, אני מנסה לעשות את זה בדו-ממד, כל מישור משיק שנעשה בפרט יעבור ב-0.0. אם ככה, אז אין לנו מה לבדוק, כי הפונקציה בעצמה היא בנקודה 0.0 ב-0.0. או יותר נכון, 0.0.0, כן, כי זה תלת ממדי. אוקיי? אז ככה הראינו שהפונקציה דיפרנציאבילית, הראינו מה משוואת המישור המשיק, והראינו שמתקיים שהנקודה הזאת על משוואת המישור המשיק, ובנקודה 0.0 פר הגדרה הפונקציה על הנקודה 0.0.0, ולכן בפרט כל מישור משיק לשם גם כן עובר בנקודה הזאת. אז בסך הכל אפשר לומר שכל מישור משיק לפונקציה הוא עובר דרך ראשית הצירים, כמו שהיינו צריכים להגיד, כלומר בנקודה הזאת על R3. אוקיי, אז רק הבנה קצרה, הסתכלנו על הפונקציה הזאת, הסתכלנו על נגזרות החלקיות בכל נקודה שהיא לא 0.0, אלה נגזרות שהן רציפות, לכן הפונקציה
דיפרנציאבילית בכל נקודה שהנגזרות החלקיות קיימות ורציפות, והדגש על רציפות חשוב, כי סתם קיימות לא מספיק בשביל לקבוע שהפונקציה דיפרנציאבילית. מכאן הגענו למשוואת המישור, חישבנו אותה, והגענו לזה שהנקודה 0, 0, 0, 0 קיימת, על המישור המשיק שמצאנו לכל נקודה של 0, 0, וב-0, 0, באופן ישיר הנקודה הזאת קיימת למשוואת המישור המשיק, ולכן בכל R3 אפשר לומר שהמישורים, כל מישור משיק ב-R3 לפונקציה עובר דרך הראשית, דרך 0.0.0. תודה רבה לכם, יש הערות, תיקונים, משהו כזה, בבקשה לכתוב, קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה לתרגיל, וזה הכל.